שתי הקבוצות לרדת מהמשטח, בבקשה, מהאותתות, בואו אלינו. Yeah.
בלול. אהלן, ערב טוב, ברוכים הבאים להיכל הקריה, כאן מכבי אשדוד באר טוב, תנסה לעשות את הבלתי יאמן ולהפיל הפלייאוף במחזור האחרון. כמובן היא צריכה הפסדים של הפועל תל אביב ושל גלבוע גליל. גלבוע, אני משער שכבר הסברתם את כל התרחישים האפשריים, גלבוע מחוץ העניינים זה רק בין הפועל תל אביב לאשדוד, אבל יש לה תפקיד מכריע בהנחה שהפועל תל אביב תנצח. תראה, בגדול אוהדי חולון יושבים מאחוריי, אז קשה לי לראות אותם במלוא הדרם, אבל כן, חד משמעית כן. יש יותר אוהדי חולון מאוהדי אשדוד. הפועל חולון רוצה לסיים את העונה במקום השני, גם היא תלויה במשחק בדרייבין ובהפסד של הפועל ירושלים וניצחון שלה כאן. סליחה? תשמע, קודם כל הפועל תל אביב יכולה עוד לסיים במקום השמיני, בשביל שהפועל... בקיצור, אתה אומר שעדיף לנו להפסיד את המשחק הזה לסיים שלישי ו... כן, אבל אני עדיין חושב שהפועל תל אביב או אשדוד... זאת אומרת, יש הבדל בין לקבל את הפועל תל אביב או אשדוד. אשדוד לא יכולה לעלות מעל המקום השמיני. חולון לא תקבל אותה בכל מקרה. מבחינתה של הפועל תל אביב... זאת אומרת, אם חולון תקבל את האופציה, שוב, אמרתי את זה כבר ארז בשידור הקודם, לדעתי, איך שהפועל תל אביב נראית עכשיו, ובכלל במהלך העונה הזאת, היא תהיה קבוצה יחסית נוחה גם כשמדובר בפלייאוף. הנה החמישיות הפותחות, באשדוד באר טוביה, סטול, וייס, לוי, טולפסן וליס שושי. בצד השני, אצל הקבוצה האורחת, קורי וולדן, סקוטי רנולדס, עמית שמחון, שפותח בחמישייה משחק שני ברציפות, אחרי שקלה סיי עונה בנקודות ושלשות בניצחון על הפועל תל אביב במחזור שעבר, ושון ג'ונס. שלישיית השופטים בהתמודדות, צחי אבדלי, ארז גוריון וליאור בייניש. שימו לב, דניאל לון אמנם מופיע לכם על המסך, כי הוא שובץ למשחק הזה, אבל בעקבות אותה שריקה בניצחון של נהריה כאן, והפאול על אנטוני ברבר שלא היה, שדניאל לון שרק באשדוד, ביקשו לשנות את השיבוץ הזה, ואיגוד השופטים נעתר לבקשתם, ואנחנו יוצאים לדרך. כדור ראשון של המערכים בידיים של פרוסטול. רנולד שומר אותו, סטול כבר עובר אותו, שושי מכניס פנימה מצוין לנמרוד לוי מול קולשוב. איכשהו הכדור הזה לא נכנס, אבל פעולה חיובית ראשונה במשחק. שמחון, אמרנו סיי עונה 24 נקודות 5 שלשות בשלושת המשחקים לפני כן, הוא קלה 21 נקודות ו4 שלשות במצטבר. בינתיים שון ג'ונס עולה ראשון על הלוח עם התיקון להחטאה של שמחון. ספנסר וייס ניסה להכניס את הכדור לשושי, וולדן נאבק איתו, אבל עושה עבירה בסופו של דבר. כמובן שהשם של הפועל חולון מוזכר ב-24 שעות האחרונות לא מעט, בזכות וויל קלייברן, אפילו בריאיון שחייה של קלייברן בגביע ה-MVP של הפיינל 4, מזכירים לו איפה הוא היה לפני 3 שנים,
בחולון יש, בחולון יש גאווה גדולה בעניין הזה. סטול מוציא לנמרוד לוי לקאץ' אנד שוט, רק רשת. חולון עם וולדן, 33 נקודות בשני המשחקים האחרונים. זה הממוצע שלו. סטול מסתער וחוטף כמו פיטבול שנושך בדרך כלל. לוי עם הספין, תוכן בצבע, בייבי הוק, ריבאונד של ספנסר וייס. טולפסן, זריקה קשה מחצי מרחק, כדור חוזר בידיים של וולדן. שמחון לשון ג'ונס, אצלנו 4 נקודות לחולון, כולן של שון ג'ונס. שני הסלים כמובן בתוך הצבע. שושי לסטול, מצ'אפ מעניין בין השניים האלה, סטול ורנולדס ופול סטול. משתיק אותי, ולפי הפעולה הזאת מלמד שאין מצ'אפ. סטפבק נהדר, כל שוב, קאץ' אנד שוט. כן, אוהבים לזרוק מחוץ לקשת כאן, בליגה שלנו. הנה שושי עוד אחד כזה. עם הלוח, קיבלתם. דרך אומנם על הקו, זה רק 2. מגיע לו האמת. 3-6 בשני המשחקים האחרונים לשושי מחוץ לקשת, זאת לא שלשה. אז נחכה להמשיך את הספירה הזאת. אבל אשדוד עם יתרון 8-4, פותחת טוב מאוד בהתקפה, וגם בהגנה מסתערת פה על שמחון. דיפלקשן של טולפסן, 3 שניות לזרוק, רנולדס מכניס את זה לג'ונס ביד ימין דווקא, החלשה שלו. בינתיים, נמרוד לוי, עושה עבודה טובה עם תנועה ללא כדור, ספנסר וייס עם האסיסט, קצב גבוה מאוד כאן בפתיחה, שאלת אותי לפני המשחק, איזה סקור נקבל? מעל ל-90 לכל קבוצה אני משאר. שמחון מוציא את זה לרנולדס, סטול צמוד אליו, אבל רנולדס לוקח את הכדור לצבע, שון ג'ונס. ג'ונס עם כל 8 הנקודות של הפועל חולון. צד השני בקדור של פול סטול, אבל רנולדס מכניס שם יד, כדור יישאר של אשדוד. שון ג'ונס נגד אשדוד לבד. 8 נקודות שלו בצד השני, אבל מאבד כאן את ליס שושי. עוד אסיסט של פול סטול. שני אסיסטים לסטול, שני אסיסטים לווייס. פתיחה מצוינת של אשדוד, 4 אסיסטים על 5 סלי שדה. קולשוב מכניס את זה שוב לג'ונס, הרבה יותר חזק משושי, והוא מנצל את המסה הזאת לעוד בייביוק. הוא כבר מאזן דו ספרתי של נקודות לשון ג'ונס, 4-4 מהשדה, 2-2 מהקו. טולפסן, זריקה קשה, שריקה לעבירה שם של שמחון, שמצילה את שושי ושולחת אותו לשתי זריקות מהקו. עמית שמחון, בעונה שעברה, נזכיר לכם, נבחר לחמישיית העונה של הליגה. השנה הוא כמעט ולא פתח בחמישייה של הקבוצה שלו, אבל יש גרף שיפור.
וולדן מאבד כדור, סטול מרים את זה לטולפסן, לאל ליופ יומרני, והכדור יישאר של אשדוד, לא, עובר לחולון, נגיעה האחרונה של נמרוד לוי. אגב, רק לסגור את הפינה של עמית צמחון, פתח ב-17 משחקים, זאת אומרת 18, כולל הערב, בחמישייה, זה יותר שחקן חמישייה מספסל. שון ג'ונס, שוב ילך לקו, אם עבדה להיתן לו שתי זריקות. וייס לוחץ גבוה את כל שוב, ההגנה של אשדוד עושה עבודה מצוינת עד עכשיו. ג'ונס מוסר את זה לשדר. עבירה של ריינולדס על סטול, שנוחת לא טוב על הקרסול ואוחז בו עכשיו. אבל לא נראה שדובר במכה רצינית. ריינולדס מתנצל. שושי מכניס מצוין לנמרוד לוי, עבירה לפני, לא, בייניש נותן נקודות גם. ועבירה טכנית לדן שמיר, ועוד עבירה טכנית לדן שמיר, שמורחק מהמשחק הזה. או שמה... הייתה פה רק טכנית אחת לדן שמיר, והוא לא מורחק. אוקיי. דן שמיר לא מורחק, מקבל עבירה טכנית אחת. בכל מקרה אשדוד לא קולעת את זריקת העונשין הטכנית וגם לוי מחטיא שלו. מי יקלה נקודות בחולון חוץ משון ג'ונס? אולי ריינולדס עכשיו מוציא את זה לכל שוב, הנעת כדור טובה, רוטציה מצוינת בהגנה, אבל סמכון עם הפלוטר, כדור חוזר בהתקפה שון ג'ונס, עוד שתי נקודות לשון ג'ונס. בקצב של דאבל דאבל עוד ברבע הראשון. שושי עכשיו, זאת שלשה, והיא קצרה מדי, ריינולדס על הריבה. מסמן את דקואן ג'ונס שנכנס, מתמקם בפינה, יוצא את כל שוב, שעושה את החדירה שלו, זורק, זריקה קשה, אבל שון ג'ונס תיקונים, לוקח עוד כדור חוזר בהתקפה, ויחזור לקו.
נמרוד לוי, שוב פיק אנד רול טוב עם פול סטול שרושם אסיסט נוסף, שלישי שלו כבר. לוי מטפס לתשע נקודות. איש המטרה, שון ג'ונס, מתמקם בצבע מול וייס, דקואן ג'ונס מחליט לקחת שלשה והורס את הפתיחה של שון ג'ונס. אבל בגלל שזה אותו שם משפחה, אז אנחנו יכולים להמשיך לרכוב על הגל הזה. ועוד כמה רגעים, בינתיים סקוטי ריינולדס לא יכול לשמור את אולפסון בפוסט-אפ, וראיתם את התוצאה. קולשוב מקבל מריינולדס, הולך דרך הבייסליין, מנסה להוריד שם כדור לג'ונס, ויש עבירה על סקוטי ריינולדס. צעדים של המצמחון. טולפסן לשלוש, מדויק. פסק זמן דן שמיר. כן, למרות שמה זה בינתיים. קודם כל, אלי, חשוב להגיד את זה. אומרים בינתיים, לא בינתיים, זה איזשהו עיוות שהשתרש לו בשפה שלנו. אשדוד עולה ליתרון 5 עם ריצת 5-0. 14 הנקודות הראשונות של חולון הגיעו מהידיים של שון ג'ונס, ואז נכנס ג'ונס אחר, דקואן, וקלה שלשה, אז כל 17 הנקודות של דן שמיר שאחות לג'ונס. בצד השני, אבל טולפסן ונמרוד לוי פשוט עושים חיים. נמרוד לוי עם 9 נקודות, טולפסן עם 6 נקודות, 5 רצופות עכשיו, גם הטבעה, גם שלשה. וכמו שחשבנו, ארז, אנחנו 2 דקות וחצי פלוס לסוף הרבע, וכבר כמעט 40 נקודות משותפות. אזורית של אשדוד שהופכת לאישית, שגורמת לשון ג'ונס להחטיא בפעם הראשונה הערב אחרי פתיחה של 5-5 מהשדה. לוי יוצא מחסימה של טולפסן עם הרגליים מסודרות, עם שחרור נאס. טול כמעט מצליח לחטוף את זה לג'ונס עכשיו. איזה רבע ראשון של נמרוד לוי, 12 כבר. קולשוב, חסימה של טולפסן ביד ימין. אשדוד יכולה לעלות ליתרון דו ספרתי עכשיו. דן שמיר מאמרים מהספסל את שלומי ארוש, סטול מחתי. גם דריון אתקינס ייכנס, כנראה במקומו של ג'ון שצריך קצת מנוחה. תרשמו עוד בלוק, הפעם לנמרוד לוי. סטול מרים את זה ללוי. יש נקודות, 14 כאלה שייכות לנמרוד לוי.
נכון לעכשיו, הדברים יכולים להשתנות הערב, וכנראה שגם השתנו. בינתיים דריון אתקינס רק נכנס לנקודות ראשונות שלו. 27-19, נמרוד לוי עד עכשיו עם 14 נקודות, ב-6-8 מהשדה, כולל שתי שלשות, משחק כמעט מושלם שלו. הפיק אנד רול בינו לבין פול סטול עובד בצורה מושלמת. וייס עכשיו מנסה אנדוף קצת מתוחכם, מאבד את זה לרנולדס שמוסר מסירה לא פשוטה לאתקינס, אבל כשאתה אתלט דברים נהיים יותר קלים עבורך. מכניס עכשיו לג'וש קארטר, יש לו יתרון של ראש וחצי, אז סקוטי רנולדס שמוצא את עצמו במיסמצ'ים, פוזשן אחרי פוזשן, וזאת כבר הפעם השלישית או הרביעית ששחקני אשדוד מנצלים את זה, פעמיים לוי, פעם אחת טולפסן, וראיתם עכשיו את קארטר. ג'ונס עם שלשה שנייה. חולון עם 2-3 מחוץ לקשת, 4-5 לאשדוד. 14 שניות אחרונות, הסקור כבר עומד על 53 נקודות משותפות. 7 לזרוק, סטול. עם הפיק אנד רול, עם הקרוס אובר, סליחה. הוציא את זה החוצה לשלשה של טולפסן. פול סטול, קוסם, טולפסן, צלף, ואשדוד ביתרון 8 עם 32 נקודות ברבע הראשון. רבע שני של כדורסל יוצא לדרך באשדוד. וולדן ללא נקודות עד עכשיו. ג'ונס מרגיש טוב היום מחוץ לקשת, עכשיו קצת פחות. ארו של כדור חוזר בהתקפה. שוב ג'ונס, סיכה קשה אבל יש שם עבירה של נמרוד לוי. אובר נכנס מקומו של שמחון. עמית טבו נכנס לשחק באשדוד.
קרטר מחטיא, לוי נאבק שם על כדור חוזר שבורח מהידיים שלו אחרי שוולדן מתערב, שלומי ארוש מוציא את טובר למתפרצת, יופי של סיום. בונסטול עושה פרצוף להעמיד טאבו, תעשה עבירה, תשמור בצורה קצת יותר אגרסיבית, לא מרוצה. קרטר מכניס ללוי, איש המטרה של אשדוד, מוציא את זה, מקבל בחזרה. וולדן, איזה סל גדול של קורי וולדן. לוחץ על כפתור הנייטרו, ופוש! טעות בהגנה שם של דקואן ג'ון שיוצא גבוה לפול סטול, עוזב לגמרי את לוי, כבר עולה ל-16 נקודות. מסי העונה שלו, וייסלר מיד יעדכן אותנו, גם מסי הקריירה שלו. כן, התחיל את הרבע בריצת 7-0. עם סלים של לובר, נקודות ראשונות של וולדן, דקואן ג'ונס עם שתיים מהקו, אבל בפוזיישן האחרון שוב נמרוד לוי עם נאיביות מצידו של דקואן ג'ונס, שפשוט עוזב אותו ומשאיר את לוי לבד בצבע, ושחקן של ברד גרינברג כבר עומד על 16 נקודות. לא, זה עוד לא קורה, וגם השלושה הזאת של פול סטול לא ממש קרתה. תשמעו, מבחינתו של קולשוב, אני חושב שהוא עבר עונה מלאה בעליות וירידות בינו לבין עצמו, מבחינת המשחק שלו, מבחינת הדפוקה שמצפים לקבל ממנו, מקבל, עדיין מקבל צ'אנסים. 34-33, לאשדוד, עמית אבו. לפני כמה רגעים, רועי אובר הלך למתפרצת מול אבו ושם שתיים. ללא הפרעה, פול סטול שלח פרצוף מאוכזב לכיוונו של עמית אבו על המאמץ ההגנתי שלו. בינתיים, שושי מתקן את התיקון של פול סטול. אשדוד שומרת על היתרון שלה, הקצב ממשיך להיות גבוה מאוד. וולדן מחטיא שלושה. דיברתי איתכם לפני המשחק על... אתם יודעים מה, נדבר איתכם בהמשך.
פול סטול מחפש את שושי, חיפוי טוב שם של אדקינס, ומשאיר את אבו עם אובר, על סוף שעון, עמית אבו, איזה ידיד. וולדן שוב חודר, שוב מסיים עם נקודות. יש לו חמש, אבל חולון לא שומרת. ספנסר וייס מסיים עם אסיסט שביעי כבר של פול סטול במשחק הזה. סיוע של קורי גיינס בסכנה, בינתיים הובר עוצר מחצי מרחק, עצר מדי, ואשדוד שוב עם המומנטום. וייס מוציא את זה לפול סטול לשלשה. אחת מארבע מהשדה. סליחה, אחת מחמש כבר. יובל עושה עבודה מדהימה בהגנה. יש לו גם שבעה אסיסטים. וולדן מרים את זה לאטקינס. לוקח כדור חוזר בהתקפה. ומצליח לדחוק את הכדור הזה פנימה. עוד פיק אנד רול. טנק ענק של שושי בפרצוף של אטקינס. אסיסט שמיני לפול סטול. פשוט מדהים. ארוש קצ'ן שוט לשלוש, חזק מדי. מגיעה אחרונה של אבו. לא אם אתם שואלים את גוריון, שצפה בזה מזווית קצת יותר טובה מאשר הזווית של השדר. שושי בצבע בייביוק, מקבל את הבאונס מהטבעת, ואשדוד חוזרת ליתרון שאלה בהפסקת הרבעים. שוויון 13 עד עכשיו ברבע השני. רובר משאיר את זה לאדקינס, וייס מגיע לעזור, אדקינס מתחיל מההתחלה, הוא מניח עוד שתיים. מאזן דו ספרתי גם לדריון אדקינס, אבל בצד השני פול סטול עוברות ארבע שניות. חולון פשוט לא שומרת, למרות שיש פה באמת משחק בקצב משוגע לגמרי. המשחק באשדוד מרגיש כמו אולסטאר מבחינת הקצב שלו וחוסר ההגנות שבו. אשדוד גם כשהיא חוטפת צלים טסה ברגע אחד לצד השני וקולעת בעצמה. עכשיו קבלו כמה מספרים. קודם כל נתחיל עם פול סטול, יש לו 5 נקודות, אמנם רק 2 מ-7 מהשדה, אבל 8 אסיסטים ב-16 דקות על הפרקט. אם ישחק באזור ה-38 וימשיך בקצב הזה, הוא ישבור את ה-C של קורי גיינס שעומד על 18 אסיסטים. ספנסר וייס בינתיים עם עוד 2 נקודות, גם הוא במשחק מצוין. 4 נקודות, 4 אסיסטים, 3 ריבאונדים. בצד השני, נמרוד לוי חזר עכשיו, סליחה, עדיין באשדוד, נמרוד לוי חזר עכשיו עם 16 נקודות, 7 פחות משיא הקריירה שלו. בחולון, 4 זרים קולים 39 נקודות, ואובר מוסיף עוד 4. שון ג'ונס עדיין על 14 שלו, אדקינס עם 12 כבר, באחוזים מצוינים.
סטול מחפש עוד אסיסט, אבל קולצ'וב מכניס שם יד ומצליח לחטוף. וולדן מסירה מצוינת לאובר, שנעזר בטבעת להגן על עצמו מהחסימה של טולפסן. ותראו את זה, עברו שלוש שניות, ספנסר וייס כבר זורק. קורי וולדן עכשיו מחליט להוריד את הקצב בצורה משמעותית, אז הוא רק מתחיל את הספרינט שלו עכשיו. סטול חוטף, עוד מתפרצת. האם עוד אסיסט של פול סטול, אולי ניסיון לשלוש. וואו, איזה כדור ענק של פול סטול. אם יש גרסה ישראלית לפקונדו קמפאצו, זה האיש הזה. לוי כבר עם 18 נקודות. מסכים? אגב, אני חושב שפקונדו קמפאצו יצליח בגדול ב-NBA, אם יבחר לעשות את הדרך לשם. אבל אולי נדסקס על זה בהמשך. פסק זמן אצלנו. איזה מכוער זה, שנייה. אז וולדן אמנם לא קלה נקודות ברבע הראשון, אבל יש לו כבר שבע בשני. אנחנו שוב בארבע הפרש. חולון לא נותנת לאשדוד לברוח. פול סטול מקבל קצת מנוחה מברד גרינברג עכשיו. ונמרוד לוי מסתדר גם בלי פול סטול. 20 נקודות. שלוש פחות משיא הקריירה, כן? ועוד לא מחצית. ג'ונס מקבל שוב מג'ונס, עם פיק אנד רול עם ג'ונס, שמתגלגל טוב ג'ונס, לוקח כדור חוזר בהתקפה, כמעט ג'ונס. וייסלר, זה לא מצחיק אותך, אה? טולפסן, קאץ' אנד שוט שלוש! קארטר! עם הכדור החוזר, שוב הפרש שמונה. עכשיו תורה של חולון לקלוע ארבע נקודות רצופות. טולפסן לא יכול לעצור את שון ג'ונס. עבירה שנשרקת לחובתו של טולפסן, שמרגיש כאילו דרסה אותו רכבת עכשיו. שנייה לטולפסן. מסתמן, כן, 55 נקודות עד עכשיו. בליגה, הרי אשדוד קלה הכי הרבה נקודות במחצית אחת,
עם 64. יכול להיות שירושלים כבר עקפה אותה. רבע ראשון שקט, רבע שני 7 נקודות, 4 אסיסטים, 3 כדורים חוזרים, זאת אומרת, האסיסטים זה עוד מהרבע הראשון, והריבאונדים, יש לו החטאה אחת מהשדה, מחוץ לקשת, מושלם מהקו. מילה אחרונה על הסקור הגבוה, כי השידור האחרון שלי לא היה ראשון נגד נעריה, היה ראשון נגד חולון, שנגמר 105-102 להפועל חולון, ובחור נחמד בשם אור קוגן שמע את השידור והחליט לבדוק מתי הייתה באמת הפעם האחרונה שבה משחק כדורסל בליגה שלנו הסתיים בסקור גבוה מ-100 של שתי הקבוצות שלא נכנס להערכה. אז קבלו. בעונת 2006-07, במחזור ה-27, ירושלים ניצחה את עירוני רמת גן 107-105. זאת הפעם האחרונה שזה קרה, לפני 12 עונות. באותה עונה, אגב, מכבי תל אביב ניצחה את גליל 114-100 במחזור ה-23. ובמחזור ה... רביעי, גליל עליון ועירוני רמת גן הלכו להערכה בשוויון 101. זהו, סיימנו את רשימת המקולת הזאת, ותודה לאור קוגן על הסקרנות. דן שמיר רוצה פסק זמן, 9 הפרש לאשדוד, פחות מדקה לסיום המחצית. יתרון סי לאשדוד, ג'וש קרטר עם 5 רצופות עולה ל-9 בסך הכל, 60-49. חולון יכולה ללכת כאן על 2-for-1, אבל לפי הקצב של וולדן זה פחות הכיוון. אזורית שמתחלפת לאישית באשדוד. וולדן עם עוד דרייב ועוד זריקה שהגוף שלו מתפתל לכל כיוון אפשרי. אתם חוזרים אלינו, יתרון C לאשדוד, 11 הפרש, בינתיים קורי וולדן מוריד אותו ל-10, מושלם מהקו, 4-4. אשדוד קולט ב-60% מהשדה, 7-13 מחוץ לקשת, מה שמשאיר את חולון קרובה זה ריבוי זריקות העונשין שלה ואחוזי ההצלחה הכי גבוהים שיש, ב-13 ניסיונות. אנחנו בהפרש 9, כדור אחרון במחצית הזאת. אגב, נמרוד לוי, 20 נקודות, כן? חסרות לו 3 לשיא קריירה. סטול כבר עם 10 אסיסטים במחצית הראשונה הזאת. יש לו גם 5 נקודות ו3 חטיפות. אתקינס לוחץ אותו. 10 שניות על השעון. סטול מרגיש נוח במאצ'אפ הזה, עובר את אתקינס, סוחט עבירה וילך לקו לשתי זריקות. איזה משחק לאיש הזה.
אפס עיבודים אגב עם העשרה אסיסטים. בכלל, אשדוד איבדה כדור בודד במחצית הראשונה, עם איזה אנדוף לא מוצלח של ספנסר וייס. חולון עם חמישה עיבודים, וגם חולון קולעת באחוזים גבוהים, 53 מהשדה. אבל אנחנו ב-19-11 באסיסטים. ואם אנחנו מתעסקים בסיעים, אז סיע אסיסטים למשחק בודד, אם אני זוכר נכון, הוא 38 בליגה שלנו. לדעתי הרבה יותר תלוי באשדוד. זאת קבוצה שהיא דוקטור ג'קל מיסטר הייד. הפוטנציאל שם נכון, הסגל קצר יותר. תראו את סטול, חוטף כדור רביעי עכשיו ומוסר אסיסט. מספר 11. פול סטול בהצגה שלא נראתה כאן הרבה זמן, אם בכלל. אני לא חושב שהיה שחקן בכדורסל הישראלי שמסר 11 אסיסטים במחצית. אני בטוח שאם היה כזה, זה לא עם אפס עיבודים. ועם ארבע חטיפות. וואו, איזה הצגה ענקית. ורואים, שאלת ארז, זה מתחבר לשאלה שלך. זה הכל באיש הזה, זה הרוב באיש הזה. כי אנחנו זוכרים אותו מורחק השנה. גם כאן בהפסד לאלעד, גם בירושלים בארנה. יכול להיות ש... אשדוד תפסה בדיוק את המשחק שבו לחולון פחות חשוב להתאמץ. בכל מקרה, המחצית הראשונה מסתיימת כשאשדוד משווה את צי הנקודות העונתי שלה למחצית. היא עשתה אותו דבר נגד באר שבע, אז זה קרה במשחק חוץ. 64-51, קשה לי להאמין שלא נקבל פה סקור עם מעל 100 נקודות מכל קבוצה. השורות הסטטיסטיות מתפוצצות. רק נציין בחולון ששון ג'ונס עם 16, אתקינס עם 12, וולדן עם 9 ודקואן ג'ונס עם 8, אובר עם 6. זאת רשימת הקלעים המלאה של חולון. אף שחקן מעבר לחמישה האלה לא הוסיף. באשדוד יש לנו גם את עמית אבו שקלע שלושה פעמים מכדרור. זהו זה, הפסקה אצלנו, נחזור עם פתיחתו של הרבע השלישי.
קדימה קהל, אנחנו צריכים לכם כל המחצית השנייה. נכון לעכשיו, אתה שומע אותי, עידו? רגע, אתה אולי... אתה שומע אותי? כן, עכשיו אפשר להתחיל, הייתה פה איזושהי בעיה בחלוקת האוזניות. בינתיים נמרוד לוי, סלווה עבירה. שיא קריירה חדש לנמרוד לוי. תגידו מזל טוב לנמרוד לוי שרושם שיא קריירה חדש עם 24 נקודות. היה לו 23 גם בהפסד לנערי, אז שיא הקריירה שלו כאן לפני כמה שבועות. הוא עושה את זה ב-11 מ-15 מהשדה עם שתי שלשות. בינתיים וייס מצליח לחטוף מכל שוב ואשדוד טסה קדימה. וייס משאיר את זה עכשיו ללוי והפרגון מדבק משושי לטולפסן. קרנבל של כדורסל, למרות שהזריקה הזאת לא נכנסת. אגב, באשדוד לא ניגשו אליי, לא שאלו כלום, מה התוצאות בשאר המגרשים. האמת שהייתי באזור ולא ממש, יחסית שקט. וולדן, גם שקט, למרות שהקבוצה שלו פחות מוצלחת. לא, לא, לא רק בבית, גם בחוץ, אלי, בהרבה משחקי חוץ. כמה שלי יצא לשדר, הנה איבוד עכשיו, מסירה לא מספיק טובה של שושי, כל שוב חוטף, ריינולד שם לבד לגמרי, תראו כמה הוא חסר ביטחון, מוותר על השלשה, אבל בצד שני, כמה הוא מלא בביטחון בכל מה שקשור לקורי וולדן. אתם רואים שם את דן שמיר מבקש שריקה לעבירה עוד על הפאול שלא היה, שלא נשרק לפחות, על איגור כל שוב. הנה קורי וולדן שתי שלשות, בום, ההפרש יורד ל-11 מ-17, במשחק הזה נפתח מחדש, שושי עם האקסטרה פס, וייס עם עוד אחת כזאת, טולפסן, וייס עם התנועה, נחסם שם על ידי שון ג'ונס, הנעת כדור מוצלחת של אשדוד, אבל חולון מעלה רמה בהגנה במחצית הזאת. רנולדס מוריד את טולפסן לפרקט, ארוש, וולדן, שלוש שלשות רצופות לקורי וולדן, ריצה 9-0, פרטית, שמקפיצה אותו ל-18 נקודות ומורידה את ההפרש ל-8 בלבד. למי שחשב שהמשחק הזה גמור, אז בקצב כזה גם 20 הפרש לא סוגר פה כלום.
חוזרים לשחק, שריקה לעבירה שם, אוף דה בול, אל טולפסן, של שלומי ארוש, שלא מבין על מה מדובר. שישים ושמונה שישים, 7-0-6 לסיום הרבע השלישי. איזה תוצאה. אנחנו עוד כמעט עם מחצית שלמה לפנינו. נמרוד לוי ממשיך לעשות חיים בתוך הצבע ועולה ל-26 נקודות. בקצב הזה הוא עוד יעבור את ה-37 של וולדן מהשבוע שעבר, שאין סיום עונתי בליגה. ריינולדס סטול קרוב יותר עכשיו לוולדן, לא מאפשר לו את הספייס לזרוק שלשה, ריינולדס מכניס לשון ג'ונס, שניים באים עליו, נמרוד לוי עם הדאבלטים, זה משאיר את ריינולדס חופשי לגמרי, ויש גבול. גם שחקן ללא ביטחון, כן, לא יכול להחתים כל כך הרבה זמן לחשוב, לסדר את הידיים. ההפרש ממשיך לרדת, היינו ב-17, רק 7. סטול עדיין בלי אסיסט במחצית הזאת. טולפסן עם מטיית קליעה. פשוט מדהימה, סטול דורך שם בקו, דורך על הקו, והכדור הזה יהיה של חולון. וולדן חוזר לקבל מהראש, פיק אנד רול עם שון ג'ונס, נסה להכניס את זה, שושי שמנוגע בכדור, ריינולדס עכשיו מקפיץ את וייס, אבל שון ג'ונס נתקע בצבע 3 שניות. ריינולדס חוטף עכשיו לפול סטול ומוצא את קולשוב לנקודות ראשונות, איגור קולשוב. הקהל של חולון דוחף את השחקנים שלו לכל אורך המשחק, גם כשהם היו פה במינוס 17, מייצר אווירה נהדרת. סטול, קוסט טו קוסט, משאיר את זה אצל שושי, היה יכול לסיים. סטול. קארטר יוצא מחסימה, אבל הארוש נצמד אליו. יוש קארטר נכנס במקומו של טולפסן. סטול מול ריינולדס. הוציא את זה לנמרוד לוי ל3. כדור חוזר בידיים של קורי וולדן. מתפרצת של 4-1, וולדן לקולשוב, שמחזיר לוולדן, שעושה צעדים. לא, שריקה לעבירה שם של ג'וש קארטר. החלטה לא טובה של קורי וולדן, בלבל את כולם. היה צריך למסור לכל שוב, ברגע שלו כבר שיזרוק את השלשה, היו לו שני שחקנים באופנסיב ריבאונד. המסירה הזאת לכל שוב שהיה כבר בתנועה, הוציאה את השטף מההתקפה המתפרצת הזאת. ועדיין הכדור של חולון, ועדיין קורי וולדן משליך שלשות, והפעם זה בחוץ. שושי משאיר את זה לקארטר בתנועה, וואו, לא פוגע בחישוק, לא קרוב אפילו. ארוש, ל3, קצר מדי, ריינולדס על הכדור החוזר, מוציא את זה לכל שוב, שמבטר על השלשה, מעדיף את החדירה וקוב. וואו, איזה בלוק של ליס שושי, בצד השני סטול, עם השלשה עולה ל9 נקודות, סורי על הגמגומים. אלה ימים קשים לשדרי NBA, בכלל למי שאוהב את המשחק. במקום נקודה הפרש, אנחנו ב7. ריינולדס, מכניס
מכניס כדור קשה לארו שמצליח איכשהו להשתלט, חייב לשחרר על סוף שעון זריקות, הכדור פוגע שם בחישוק, אבל נוחת בידיים של קרטר. סטול עם עיבוד כדור ראשון, הייתה שם אי הבנה בין שני שחקנים. סליחה, עיבוד כדור שני כבר, שניהם במחצית הזאת. קולצ'וב, עכשיו לוקח את הזריקה, קצר מדי. לוי על קולצ'וב, נסה לקחת אותו דרך הבייסליין, עבירה טכנית נשרקת לחובתו של שלומי ארוש, שהתלונן על השריקה הזאת. לא, קבלו תיקון, הטכנית היא לכל שוב. וזאת העבירה החמישית שלו. עשה פה שתי עבירות ברגע אחד. והוא מסיים את חלקו במשחק. עצבני, בצדק. היו פה לפחות שני מקרים בהם כל שוב קופח. וזה אומר ש... שמחון, ארוש ואובר התחלקו בכל הדקות שיש לדן שמיר לחלק בחוק הרוסי במחצית הזאת. בינתיים סטול עם דאבל דאבל. זאת אומרת, הוא יכול כמובן להכניס גם את הראל דדון ואת גיא פלטין ואת עמית ארבלי, אבל פחות. וייס, מטר מעבר לקו, קצר מדי, וולדן עודף לעצמו את הכדור, הוא משתלט. עמית צמחון מכניס לשון ג'ונס, מסתובב עם נמרוד לוי. שון ג'ונס התחיל את המשחק הזה עם 5-5 מהשדה, החטיא את שלוש הזריקות האחרונות שלו מאז. לוי מוציא החוצה לסטול, 2 מטר מעבר לקו השלוש, זה לא טווח בשבילו. איזה שחקן פול סטול, איזה הצגה. 7 נקודות ברבע השלישי מתוך ה-13 שלו במשחק, עוד אין לו אסיסטים. אבל הוא מחזיר את אשדוד ליתרון דו ספרתי, האם וולדן יוריד אותה שוב לחד ספרתי, את חולון? לא בפוזיישן הזה. ארוש עם מסירה יפהפיה לאטקינס. כדור חוזר בהתקפה של שון ג'ונס. לא ראינו את אטקינס וג'ונס משחקים ביחד במחצית הראשונה. ועכשיו בעקבות העבירה החמישית של קולצ'וב, דן שמיר צריך לאלתר. סטול מצוין עכשיו לנמרוד לוי שהורס את האסיסט, אבל נלך לשתי זריקות מהקו. פסק זמן דן שמיר, שמרגיש שוב רפיון במשחק של הקבוצה שלו אחרי ריצת 7-0 של אשדוד. יש לנו סדרה סגורה, ראשון נגד חולון? כלום סגור. אז רגע, נס ציונה מפסידה והפועל מנצחת, הפועל שישית? הפועל תל אביב, מה יכולה לסיים?
רק אחת מארבע מהקו, ונמרוד לוי. סטול לוחץ גבוה את וולדן. סמכון מחפש את שון ג'ון שמתמקם שם מול נמרוד לוי. עכשיו הוא מקבל, כך זריקה מחוץ לצבע, לא אזור המחייה שלו. ראיתם למה? וייס עושה צעדים ברורים. וולדן חורך את המגרש. באשדוד, יתרון 10. לקבוצה המארחת, היה 70-66, חולון כבר עשתה קולות של חזרה, שלומי ארוש החטיא שלשה שיכלה להוריד את ההפרש לנקודה, ואז ריצת 7-0 אישית של פול סטול, שכבר עולה ל-13 נקודות עם 12 אסיסטים, שפתחה שוב את הפער, בין לבין, איגור קולשוב עשה עבירה רביעית, ושנייה לאחר מכן קיבל פאול טכנית על המחאות שלו, ובעצם סיים את חלקו בהתמודדות עם 5 עבירות, וזה אומר שדן שמיר צריך להתמודד עם 3 שחקנים ישראלים, שלומי ארוש, עמית שמחון ורואי אובר, אלה אם הוא מתכוון גם לשלב את הראל דדון או עמית ארבלי. מסכים איתך לגמרי, אפשר היה להבין את התסכול שלו, הוא קופח פה לפחות בשני מקרים, אם לא 3, אבל עדיין, צריך להיות מודע לזה שיש לך 4 עבירות, אז אולי המחאות יכולות להידחות. סטול רק עם אסיסט אחד במחצית השנייה, אבל עם 9 נקודות. דקה אחרונה של רבע שלישי. שלומי ארוש מוציא את זה לשמחון, לוקח את השלשה. שושי עודף את זה לידיים של ספנסר וייס. אשדוד צריכה ללכת כאן על 2-for-1. שושי דורך על הקו וקולע. רק 2. מסתכל לספסל, המזכירות מחייך. שתים עשרה, 2. וולדן, איזה סיום. יש לו לפעמים את הכניסות ההפוכות האלה שמזכירות את הפיניש של קיירי ארווי. קלייבר. סטול. משאיר את זה ללוי. יש לנמרוד לוי נקודות, תרשמו. אסיסט מספר 13 לפול סטול. 29 נקודות לנמרוד לוי. אם אני לא טועה, מדובר בשיא עונתי לשחקן ישראלי. עמית גרשון 32, נכון עכשיו, לפני כמה ימים. אז יש לו עוד רבע שלם לעבור את עמית גרשון.
אפילו זה נכנס, ליס שושי עודף את הכדור פנימה. אשדוד מתקרבת ליתרון השיא שלה, שהיא עמד על 17. וולדן מול לוי, חושב על הסטפק, מעדיף את צמחון שלוקח את השלושה שמאלה מדי, קצר מדי, משהו בשחרור הכדור של עמית צמחון. לא שם, לפחות הערב. עצירה רעה של נמרוד לוי. ג'ק פמברטון יעלה לשחק בפעם הראשונה הערב בעצירה הבאה. ארוש לשלוש, אין אנד אאוט. חולון עדיין ללא נקודות ברבע הרביעי. לוי לשלוש. איזה יופי של מוב של דרן אתקינס, אבל זה לא נכנס בהזדמנות השנייה. זה דווקא כן. 14, לאתקינס. סטול לוקח שלשה מטורפת מכדרור, חיפש את העבירה, אולי הייתה שם גם אחת כזאת. צד השני ריינולד, סימכון עם הטאץ' פס לדקואן ג'ונס. כדור חוזר בידיים של טולפסן. מרק טולפסן, הקלה המוביל בליגה. הערב עם 9 נקודות, כולן ברבע הראשון. רגע, אם נגמר ככה, הפועל שמינית ונס ציון השביעית. סליחה. חמישית ידווה, נכון. כן, לצערה זה כנראה שלא יספיק. למרות שעוד מוקדם והפרשים נמוכים גם בדרייבין, גם בגנר, זה יכול להתהפך. בינתיים, השחקנים של ברד גרינברג משחקים כאילו המקום בפלייאוף בידיים שלהם והם עושים הכל כדי להגן עליו. לא כמו קבוצה שצריכה תוצאות של משחקים אחרים שילכו לטובתה. ארבע רצופות עכשיו לחולון, הפרש כבר טיפס שוב ל-16, אחרי שהיה בסיוע על 17. שימו לב מי על הפרקט בפעם הראשונה הערב, ג'ייק פמברטון באשדוד. שושי חייב לשחרר סוף שעון. טולפסן עודף, עוד קטנה, ופעם השלישית זה מצליח למרק טולפסן, שעולה ל-11 נקודות, היו לו 9 ברבע הראשון, ומאז מלך הסלים בליגה, לא קלה עד עכשיו, פמברטון עם החטיפה, וייס מגיע לעזור, הוא מחזיר את זה לפמברטון, שיתחיל מחדש אצל פול סטול. איזה הכנסת כדור נהדרת של סטול, עבירה שם שנייה קבוצתית של חולון. ארוש
אני אומר לך, הפועל תל אביב מפסידה את המשחק הזה, מבחינתה של אשדוד, השאלה מה גלבוע גליל עושה. מה זה משנה מקום שני או שלישי בליגה שלנו? אין לזה שום משמעות למקום שני או שלישי. הפועל ירושלים לא צריכה את המקום השני וגם לא חולון במקרה הזה. בינתיים 17 הפרש, חזרנו ליתרון נשיא אחרי השלשה של ספנסר וייס. אני לא מתפלא, אני חוזר ואומר, הפועל תל אביב לדעתי תפסיד. השאלה מה קורה בגנר, כי אם גלבוע מנצחת, אם גלבוע מנצחת... טולפסן, לא הפעם. רנולדס, קוסט טו קוסט, עבירה עליו של פמברטון. סטו, לווייס, עוד שלושה. לא הפעם. רנולדס מוציא את זה לשלומי ארוש. יש מספיק זמן על שום הזריקות. שוב רנולדס מול פמברטון. ארוש כמעט נופל שם אחרי שפמברטון על הפרקט. טולפסן, חזק מדי. שושי לסטול, לוקח את הזמן. שושי, קלה פעמיים מרחוק אחרי שדרך על הקו, הוא עוד לא מקבל את השלושה היום. רוט לוי חייב לזרוק, סוף שעון, הוא לא רואה את השעון עם רוט לוי. יש כאן שריקה לעבירה של שמחון. פסק זמן.
שמחון מחטיא בפעם השלישית מחוץ לקשת ברבע הזה. סטול. ריבון אדקיץ. רובר שולח את ריינולדס. חושב על השלושה. מעדיף את החדירה. איזה סל יפה של סקוטי ריינולדס. נמרוד לוי קובע שיא נקודות חדש לעונת 2018-2019 עם 33. שוב 17 הפרש. אובר מוציא את זה לוולדן. אולי זה הזמן לתת לוולדן קצת מנוחה ולא להסתכן באיזושהי פציעה בדקות שנותרו עד לסיום. בוודאי שחק בדרוש הפקה, אבל דיברת על מי הגיע לפיינל פור. ואני חשבתי להזכיר את ג'יימס בל שהזכרת את זה. להזכיר כשהזכרת. בכל מקרה, אצלנו, 17 הפרש כמו שאתם רואים, ספנסר וייס 10 נקודות, 10 ריבאונדים, 5 אסיסטים. פול סטול עם דאבל 15 בנקודות ובאסיסטים, ונמרוד לוי עם סי נקודות ישראלי חדש לעונת 2018-2019. 33 נקודות, 14 מ-21 מהשדה, 3 שלשות, 7 ריבאונדים. תחזרו לגנר, כי אני במתח לשמוע מה קורה שם. עוד שלושה של לוי, עוד אסיסט לפול סטול. האם הוא ישבור את השיא? חסרים לו עוד שניים כדי להשוות אותו. אגב, נמרוד לוי צריך סל שדה אחד בשביל סי נקודות עונתי בכלל, לא רק ששחקן ישראלי.
קטש. זהו זה, אשדוד מנצחת 189 את חולון, ותרוץ לטלוויזיה לראות מה קורה עם גלבוע גליל. מיכאל, צלם את האנשים מאשדוד שם מסתכלים על התוצאה, על הספסל, שמסתכלים על טלפונים שם. אוקיי. בטח שעושים. שנייה, אני שומע, הפועל בינתיים גם בבלגן שם. יש ציון השוויון כדור האחרון של גלבוע. יהודה! רגע, בוא נראה בכל. יהודה! יהודה! אנחנו לוקחים לך שבאי.
נפל לנו. לא, לא נכון. שוויון בגלבוע. אבל הפועל מובילים, זה לא משנה להם. אבל יש, אבל הוא מצלם עכשיו את זה, זה אני יכולה להגיד לך, אני שומעת את זה. מה, פה תל אביב ניצחה? רגע, אנחנו בדרייבין. נגמר בנס ציונה עוד לא, אבל מובילים נקודה. אבל הפועל תל אביב מובילים. תל אביב מובילים. נס ציונה ניצחה. הפועל מובילים. הפועל מובילים 29 שניות עשרה. איזה חרות כלבים מניאקים. איכס, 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 איכס. כמה אני שונאת אותם. איכס. כן, אבל אתה לא יודע מה זה בשבילי דרבי. זה המוות, כאילו. לי זה לא טוב. אני מעדיפה, תודה. לא, מובילים שתיים. כדור שלהם מובילים שתיים. כן. הלאה?
ממנה, פה 77 שוויון. כאן נכבד, אנחנו רוצים לקבל את השחקנים שלנו. כשיהיה אישור, אתם גם תוכלו לרדת אליהם למגרש. תגיד לו שיש אישור. תגיד לו שאני אישרתי. יאללה. מיכאל, בורד, בורד, מיכאל, עזוב הכל, בורד.
רוצים פריצה ב... מאיר גיטוב! שבי! איפה שבי? פה! יוסי מרציאנו! חבר ההנהלה שלנו, סנדו! ולאיש לעצמו, מיקי רוזנברג! קהל נכבד, תודה רבה רבה לכם! אפשר... יהודה! אפשר לרדת לשחקנים, מי שרוצה להצטלם איתם, זה הזמן. תודה רבה לכם, אנחנו ניפגש בעונה הבאה. אנחנו ניפגש פה בעונה הבאה עם הישגים יותר טובים. תגביר לי את הווליום, גיא. שמיר אחרי זה שלא ילך, אני צריך להם את זה. אמרו לי רק אותו. לא, לא, דן שמיר זה לג'ובו. ועדיין כאן בסיטואציה מוזרה בדקות האחרונות, אשדוד מנצחת 189, השחקנים רצים לחדרי הלבשה, חלקם מתפזרים לכיוון האוהדים, מסתכלים בטלפונים שלהם, אלה שבחדר הלבשה מסתכלים כמובן על השידור הישיר שלנו, רואים את נס ציונה מנצחת וחוגגים, אבל אז עוברים תחנה ושמים לב שהפועל תל אביב שכבר הייתה בפיגור וחשבו שהמשחק הזה גמור מצליחה להפוך את התוצאה ולנצח. סוג של טרגדיה ספורטיבית קטנה בקבוצה של ברד גרינברג, אבל אני בטוח עדיין שהוא גאה ומאושר ממה שהשחקנים שלו עושו עונה. קואץ', how much did you understand from my interview? Very little, to none. First of all, it's describe the emotions right now after such a good game and finding out in a brutal way that you won't be in the playoffs. Well, we had chances prior to tonight to win some games. Came down to tonight and we needed to not only win, but some other people lose. And to their credit, Hopewell won against a strong Jerusalem team. So, yeah, it's disappointing because we played a good game tonight, so it was nice to see. And kind of puts a little damper on the evening, but that's the game. How proud of you and the group of players you have? You know, they're good guys, and I've enjoyed working with them. It's great to see very strong seasons in the game. Mark Collison obviously had a very strong season. Once we picked up Levy, you know, he really made up for some lost time, not getting very many minutes in games, you know, and he's just obvious. It's important for him to be someone else playing. Spencer Weiss had a chance to get a lot more minutes and have a bigger role on the team. So I'm happy that, you know, some guys I think have helped themselves in the future, and some other guys have had strong years to learn about, which helped them in the approach for sure. Great game tonight, 16 assists. So
you know, I enjoy working with guys like that. I love to play. And we had chances during the course of the season, lost some close games. What have you erupted today for a career high 36 points, season high by an Israeli player, just 1 point shy from what Corey Walden did, which was a season high for the entire league. What's the most important thing for him to keep on progressing? Well, he is a player that has some versatility. He can shoot from the outside, and he also can post up. You know, at a high level, he's going to have to be able to probably either get stronger and become a more physical four-man, or be versatile enough to play as a three sometimes, kind of a combo thing. So he's going to work on the ball handle. He needs to add a couple of dribble moves to his game. He's got a little spin when he gets some court traffic, but he's got to work on that. Working on defending a guy out on the floor who's capable of doing it. But he's young, getting better and better. He needed to play this year. So I'm just really glad I had another chance to coach him and give him that opportunity. I don't know how young you feel, but it seems like you're progressing from season to season. What's going on with you next year? Do you know if you're going to stay here in Ashdod or maybe in a different team in Israel? You know, I have the best coach in the league. The best coach in the league. Sometime in June. And I'll go home, spend some time with the boss, my wife, find out how she feels about things. I love the people here in Ashdod. They've been wonderful to me. And I really appreciate the fans we have. We don't have fans, big numbers like some other clubs, but we have loyal fans. Coach, thank you very much. We hope to see you soon and stay in the Israeli basketball. We're not the referees. I know you never shouted at us, the commentators and broadcasters. So it's all cool. Keep it up. Thank you. Thanks. זה קוץ' ברד גרינברג. אני לא אתרגם עכשיו את כל הדברים. בקצרה, מחמיא לכל שחקן. מדבר על היכולת שלו העונה הזאת, מה הוא עשה, ממש לא פוסח. על אף שניהם כמובן מוכזב מאיך שהערב הזה הסתיים, דווקא כשמכבי אשדוד משחקת את אחד מהמשחקים הטובים של העונה מול יריבה, סוג של אימתנית. מעבר לזה, לגבי עצמו, נחכה ליוני ויראה מה קורה. אתם כמובן כמוני ערים לכל השמועות, שמו נזכר ביחס לקבוצות נוספות בליגה הזאת, אבל אנחנו נגלה על זה בהמשך, בינתיים נתעסק בפלייאוף. רק כן נזכיר שוב, שמעתם את זה אולי במהלך הרעיון. רוד לוי מסיים 36 נקודות לשיא קריירה שלו, זו נקודה פחות משיא העונה של וולדן בליגה. רק אני מקווה שימשיך לצמוח ושנראה אותו בפלייאופים של השנים הבאות, בכל פלייאוף, אם אפשר. Yeah.